שלום ילדים, ברוכים השבים לערוץ הטאבלט הכחול. והיום נלמד את האותיות. האות א', א'. איזו מילה מתחילה באות א'? אריה. אריה מתחיל באות א'. האות ב', ב'. איזו מילה מתחילה באות ב'? ברווז. ברווז מתחיל באות ב'. האות ג', ג'. איזו מילה מתחילה באות ג'? גמל. גמל מתחיל באות ג'. האות ד', ד'. איזו מילה מתחילה באות ד'? דוב. דוב מתחיל באות ד'. האות ה', ה'. איזו מילה מתחילה באות ה'? אר. אר מתחיל באות ה'. האות ו', ו'. איזו מילה מתחילה באות ו'? ורד. ורד מתחיל באות ו'. האות ז', ז'. איזו מילה מתחילה באות ז'? זאב מתחיל באות ז'. האות ח', ח'. איזו מילה מתחילה באות ח'? חתלתול. חתלתול מתחיל באות ח'. האות ט', ט'. איזו מילה מתחילה באות ט'? טווס. טווס מתחיל באות ט'. האות י', י'. איזו מילה מתחילה באות י'? יין. יין מתחיל באות י'. מה עוד מתחיל באות י'? יונה. האות כ', כ'. איזו מילה מתחילה באות כ'? כלב. כלב מתחיל באות כ'. מה אוכל הכלב? כרוב. כרוב מתחיל באות כ'. האות למד, למד. איזו מילה מתחילה באות למד? למור. למור מתחיל באות למד. אתם יודעים מה עוד מתחיל באות למד? נכון, לב. האות מם, מם. איזו מילה מתחילה באות מם? מנוף. מנוף מתחיל באות מם. מה עוד מתחיל באות מם? מתנה. האות נון, נון. איזו מילה מתחילה באות נון? נמר. נמר מתחיל באות נון. מה עוד מתחיל באות נון? נעליים. האות סמך, סמך. איזו מילה מתחילה באות סמך? ספר. ספר מתחיל באות סמך. מה עוד מתחיל באות סמך? סנאים. האות עין, עין. איזו מילה מתחילה באות עין? עז. עז מתחיל באות עין. איזו מילה נוספת מתחילה באות עין? עכבר. האות פ'. פ'. איזו מילה מתחילה באות פ'? פינגווין. פינגווין מתחיל באות פ'.
גם פיל מתחיל באות פ'. האות צדיק, צדיק. איזו מילה מתחילה באות צדיק? צבי. צבי מתחיל באות צדיק. גם המילה צב מתחילה באות צדיק. האות קוף, קוף. איזו מילה מתחילה באות קוף? קיפוד. קיפוד מתחיל באות קוף. כן, גם קוף מתחיל באות קוף. האות רש, רש. איזו מילה מתחילה באות רש? רמזור. רמזור מתחיל באות רש. גם המילה רכבת מתחילה באות רש. האות שין, שין. איזו מילה מתחילה באות שין? שוקולד. שוקולד מתחיל באות שין. גם שמש מתחילה באות שין. האות תף, תף. איזו מילה מתחילה באות תו? תות. תות מתחיל באות תף. גם תרנגול מתחיל באות תף. כל הכבוד לכם. בסרטון הבא נלמד איך לכתוב את האותיות.